מעבר למשחק כדורגל יש פה פעילות שהיא לדעתי ממש ממש מקסימה של כל התנועות נוער וארגוני נוער וכולם פה ביחד, ואנחנו כן מנסים כבר עכשיו לחשוב איך אפשר לקחת את זה לכל השנה ולנסות למשוך את האווירה הזאת שיש פה ואת הדבר הזה שנוצר פה לכל השנה. קבוצת בני עקיבא, ולדעתי שחקנו די טוב, אבל לא שחקנו מספיק טוב, ואנחנו יכולים יותר. שש לארבע. מעלה לבפנים. חמש בועט וזה בחוץ. איזה משחק. ארבע קטות. מספר שתיים, מספר ארבע בועט! וזה דפלי! עוד דבר, עוד דבר! סביות! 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 כרגע עלו לגמר צוות לילה, שזה בעצם נערים מציפורי לילה והמטרו, ונערים מתוכנית מגן עלו לגמר, ניצחו את סניף בני עקיבא מצפה נבו ואת הצופים. ועכשיו מאחורינו אנחנו רואים קבוצה, הגברים בשחור, קבוצת עירייה מתנס נגד קבוצה של אחריי, הגברים בלבן. זה משחק ראווה, אחרי המשחק הזה אנחנו נעשה את הגמר. המשפט שסוחב את כל הטורניר בעצם זה כן לספורט ולא לאלימות. אנחנו נגד כל האלימות, נגד הכללות, נגד הגזענות, נגד הכוח, רוצים לשחק פה בכבוד ושיהיה לנו רק כיף. אז בעיקרון הטורניר הוא בעצם לגבש בין כל המקומות התנדבות. יש פה מכל רחבי ההתנדבויות פה בעיר, בין אם זה ציפורי לילה, בני עקיבא, צופים, מטרו. ואני שמח מאוד שעכשיו אנחנו ביום האחרון, שזה החצי גמר והגבר, ואני שמח מאוד לראות את כל רחבי הקהל והקבוצות. וזהו, תהנו. אל תגיע, בליגה, נורות וארגוני הנוער המתנדבים. מגן, תרים את זה, קדימה,